פוגשים בבוקר חבר ברחוב, איך מברכים? בוקר טוב, ובכל שעה ביום מברכים. שלום שלום, ובחג נברך כל אורח, תמיד בברכת חג שמח, וכשניפרד נאמר להתראות מחר. אך בחודש תשרי זה שונה לגמרי, אם נפגוש בסביבה קרוב או קרובה, נברך שנה טובה, נברך שנה טובה. ואפשר כך מיד גם ללחוץ את היד ולהגיש בשמחה כרטיס של ברכה, ולברך שנה טובה, ולברך שנה טובה. אם פוגשים בבוקר חבר ברחוב, איך מברכים? בוקר טוב. ובכל שעה ביום מברכים. שלום שלום. ובחג נברך כל אורח, תמיד בברכת חג שמח, וכשניפרד נאמר להתראות מחר. אך בחודש תשרי זה שונה לגמרי, אם נפגוש בסביבה קרוב או קרובה, נברך שנה טובה, נברך שנה טובה. ואפשר כך מיד גם ללחוץ את היד ולהגיש בשמחה כרטיס של ברכה, ולברך שנה טובה, ולברך שנה טובה.